היי לכולם, היום אני רוצה לשתף אתכם בטכניקה עוצמתית ומוכחת לשיפור הזיכרון שלנו. אז הטכניקה נקראת ארמון הזיכרון, או בשמה המקצועי שיטת המקומות. והטכניקה הזאת היא מאוד מאוד עתיקה, היא בעצם נולדה ביוון העתיקה לפני כ-2500 שנה, ובאותה תקופה, ללא מחשבים וללא ספרים, נעמים ופילוסופים השתמשו בה כדי לזכור נאומים שלמים שהם ככה רצו לשאת בפני הקהל הרחב, והעובדה שהשיטה הזאת שרדה במשך אלפי שנים זה רק מעיד כמה היא יעילה, ועד היום אלופי זיכרון בתחרויות בינלאומיות משתמשים בה, והיא אפילו הכלי המרכזי בארסנל שלהם בשביל לזכור כמה שיותר דברים. ורגע לפני שאני אגש לשלבים של השיטה, אני רוצה לספר לכם איך זה עובד מבחינה מדעית. אז קודם כל, המוח שלנו התפתח במשך מיליוני שנים עם יכולת מדהימה לזכור מרחבים ומסלולים, כי זה פשוט משהו קריטי להישרדות שלנו. כשהיינו יוצאים מהמערות היינו צריכים לדעת איך אנחנו חוזרים בחזרה לבית שלנו. וטכניקת ארמון הזיכרון מנצלת בעצם את היכולת הטבעית הזאת כדי לארגן מידע מופשט בזיכרון שלנו. ומחקרי מוח שונים הראו בעצם שברגע שאנחנו משתמשים בטכניקה הזאת, אז קיימת הפעלה של ההיפוקמפוס שאחראי בעצם על הניווט המרחבי יחד עם אזורים חזותיים במוח שלנו, מה שיוצר זיכרון חזק ויציב. ועכשיו אני רוצה שאנחנו נכיר את שני השלבים של יישום השיטה, כאשר השלב הראשון מתחיל בבחירת מקום שאתם מכירים היטב. וזה יכול להיות הבית שלכם, ממש מסלול הליכה קבוע, או מסלול הליכה קבוע בדרך לעבודה, בדרך למכולת, כל מסלול כזה שאתם מכירים אותו היטב ואתם יכולים לדמיין אותו בבירור. אחרי שאתם תגדירו, תבחרו את המסלול המדויק שלכם, תסמנו בו תחנות ברורות. למשל בבית זה יכול להיות דלת כניסה, מטבח, סלון, חדר שינה, או אם אני מדברת על המסלול שאתם בחרתם בחוץ, זה יכול להיות מכולת, תחנת אוטובוס, איזשהו עמוד או עץ מיוחד, שיהיה לכם קל לזכור שאתם כל הזמן שמים עליו לב כשאתם עושים את המסלול שלכם. בשלב השני שהוא המרכזי, זה בעצם לדעת לקשר את המידע שאתם רוצים לזכור לכל אחת מהתחנות במסלול שלכם. והמפתח כאן הוא ליצור דימויים מצחיקים, מוגזמים, משונים, וככל שהדימוי שלכם הוא יהיה פחות שגרתי, כך גם יהיה יותר קל לזכור אותו, כי בסופו של דבר אתם תתרגלו הליכה מנטלית במסלול ותשחזרו את הדבר שרציתם לזכור לכל תחנה. ובשביל לממש לכם את זה אני רוצה ממש לתת לכם דוגמה מעשית. אז נניח אנחנו רוצים לזכור רשימת קניות פשוטה, אז אנחנו נדמיין את בדלת הכניסה שלנו שיטפון ענק של חלב, ובמטבח אנחנו נתאר מיטה ענקית שעשויה מלחם, ובסלון אנחנו נראה טלוויזיה שפתאום מתחילה להטיל ביצים על הרצפה. בחדר השינה אנחנו נראה מיטה שמכוסה בשמיכת גבינה צהובה ענקית, ובאמבטיה במקום מים אנחנו נראה עגבניות אדומות. והדימויים המוזרים האלה הם אלה שיעזרו לנו לזכור את הרשימה הזאת בקלות, גם כשאתם כבר תהיו מחוץ לבית, כשאתם תהיו בסופר, ולא תצטרכו כל הזמן לסמס או לשאול או לנסות להיזכר מה בדיוק רציתם לקנות. ואני רוצה לספר לכם שמחקרים מדעיים הוכיחו ששימוש בטכניקה הזאת הוא מביא לשיפור משמעותי לא רק בזיכרון לטווח הקצר אלא גם בטווח הארוך. מעבר לזה שהשיטה הזאת מגדילה גם את הקיבולת של הזיכרון שלנו וגם משפרת את היכולת לארגן את המידע באופן מסודר במוח שלנו, בזיכרון שלנו, וגם בעצם ברגע שאנחנו עושים את זה, אז העומס הקוגניטיבי שלנו פוחת, ואנחנו משחררים משאבים מנטליים נוספים ליצירתיות ולחשיבה ולכל דבר אחר שאנחנו רוצים לעשות. ודבר אחד נוסף לפני שאני שוכחת, יתרון נוסף הוא שהשיטה הזאת היא יעילה ממש בכל גיל, גם ילדים וגם קשישים.
יכולים להשתמש בה, ואפשר להשתמש בה לא רק לטובת רשימת קניות, אלא גם לטובת רשימת משימות שאנחנו רוצים לעשות בעבודה לצורך העניין, או בבית, או דברים שאנחנו רוצים להגיד, אנחנו יכולים להמחיש אותם בכל מיני דימויים כאלה מוגזמים ומצחיקים, וזה יכול ממש לעזור לנו. אז המשימה שלכם להיום זה לבחור 5 פריטים שאתם רוצים לזכור, וזה יכול להיות מספרי טלפון, וזה יכול להיות איזושהי רשימת משימות, או כל מיני מושגים חדשים, ותבנו לכן ארמון זיכרון אישי עם 5 תחנות, וממש תקשרו אליהם את הפריטים שאתם רוצים לסגור. ותתרגלו את השיטה הזאת, תלכו בעצם באותו מסלול מדומיין בין התחנות, משהו כמו 3 פעמים ביום, בבוקר, בצהריים, בערב, או מתי שאתם רוצים, כי בסופו של דבר אתם תשימו לב שאחרי שאתם תעשו את זה פעם אחת, ואחרי שאתם תעשו את זה פעמיים, אתם תראו שאתם כבר זוכרים את הדברים. ויותר מזה, אני גם מזמינה אתכם לשתף אתכם בחוויה שלכם, אותי באופן אישי, אני יותר מאשמח לשמוע. הסרטון הזה בקרוב יעלה גם לדרייב, וגם אני שולחת לכם הודעה עם השיטה בעצם איך לעשות את זה נכון, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים שלנו.